ניגש לחישוב. המסה M1 היא המפה. המסה M2 אלו הכלים שמונחים על המפה. אנחנו מושכים את המסה M1 שמאלה. כלומר, אנחנו מנסים למשוך את המפה ולהשאיר את הכלים, את המסה M2 על השולחן. בין M1 ל-M2 קיים חיכוך. מקדם החיכוך הוא מיו. אם נמשוך את M1 בכוח F חלש, כוח החיכוך הסטטי יחזיק אותם יחד, ואנחנו בעצם נגרור גם את הכלים, הכל יישפך וישבר. אם לעומת זאת, F חזק מאוד, כוח החיכוך הסטטי לא יהיה מספיק חזק על מנת לגרום למסה M2 לנוע עם המסה M1. כלומר, קיים איזשהו כוח F מקסימלי, שמעליו כבר המסה M2 לא תנוע עם המסה M1. אז נרצה למצוא את הכוח F המקסימלי שעבורו המסות נעות יחד, ואם נרצה לעשות את הקסם שלנו, נצטרך פשוט להפעיל כוח F גדול ממנו. אז נמיר את הבעיה לבעיה הבאה. מהו? F המקסימלי כך ששני הגופים נעים יחד. אם מדובר בכוח F מקסימלי, כמובן שכוח החיכוך ביניהם הוא כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. אז נסרטט כוחות לכל גוף וגוף בנפרד. על כל אחד מהגופים פועל MG. וכמובן הכוח שמופיע בשאלה, F שמאלה. M1 מונחת על הקרקע, הקרקע מפעילה כוח נורמלי על M1. נסמן אותו ב-N0. M2 מונח על M1, M1 מפעיל עליו כוח נורמלי כלפי מעלה, נסמן ב-N1. היות והמקור ל-N1 הוא המסה M1, M2 יפעיל על M1 כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו כלפי מטה. ולכן על המסה N1 יפעל כוח N1 כלפי מטה. איזה כוח גורם להם לנוע יחד? כוח החיכוך הסטטי. כוח החיכוך הסטטי על M2 יפעל בכיוון התנועה, הוא בעצם הכוח שגורם ל-M2 לנוע שמאלה. מי מפעיל על M2 את כוח החיכוך? M1. אז על M1 יפעל כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. כלומר, על M1 יפעל כוח חיכוך ימינה. נוכל גם לחשוב על זה בעוד דרך. המסה M1 נמשכת שמאלה. כוח החיכוך שפועל על המסה M1 הוא כביכול מעט אותה. ולכן הגיוני שהכוח F פועל ימינה, כלומר נגד כיוון התנועה. נסמן את הכיוון שמאלה כחיובי. לעומת זאת, עבור המסה M2, הכוח היחיד שפועל עליה בציר האופקי זה כוח החיכוך, ואם הם נעים יחד, הוא חייב כמובן לפעול שמאלה. יש לנו אם כך, גם בבעיה הזו, שני צמדים של פעולה ותגובה. N1 עם N1 ו-F עם F. נכתוב עכשיו חוק שני של ניוטון עבור כל אחת מהמסות, עבור כל אחד מהצירים. עבור הציר האופקי, M2A שווה פשוט ל-M1A שווה ל-F פחות כוח החיכוך. משתי המשוואות האלו נוכל כמובן למצוא שתאוצת הגופים, אם נחבר את המשוואות, היא שווה ל-F לחלק ל-M1 ועוד M2. לא מפתיע בהתחשב בעובדה שאנחנו כרגע מדברים על כוח שגורם לגופים לנוע יחד. אם הגופים נעים יחד, יש לנו כאן בסך הכל מסה משותפת של M1 ועוד M2, שנעה בהשפעת כוח חיצוני F, ולכן התאוצה היא F חלקי M1 ועוד M2. עבור הציר האנכי, סכום הכוחות על כל מסה ומסה צריך להיות שווה ל-0, היות ואין תנועה בציר האנכי. ולכן עבור המסה M2, N1 שווה ל-M2G. ועבור המסה M1, N0 שווה ל-M1G ועוד N1.
על איזה כוח חיכוך אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. זהו כוח החיכוך שיגרום לכוח F מקסימלי לפעול ביניהם. ועדיין הם ינועו יחד. F שווה ל-F סטטי מקסימלי, שווה למיו, במקרה שלנו מיו סטטי שווה למיו קנטי שווה פשוט למיו, כפול N. על איזה כוח נורמלי אנחנו מדברים? הרי יש כאן גם N1 וגם N0. על הכוח הנורמלי בין שני הגופים שיש ביניהם חיכוך. זה אומר על הכוח N1. N1 אנחנו יודעים למה הוא שווה. הוא שווה ל-M2G, מתוך חוק שני של ניוטון לציר האופקי עבור המסה M2. קיבלנו שכוח החיכוך הסטטי המקסימלי הוא מיו כפול M2G. כעת נוכל להציב את כוח החיכוך הסטטי המקסימלי בתוך הציר האופקי, ואנחנו נוכל לקבל מהי התאוצה המקסימלית או מהו ה-F המקסימלי, כך ששני הגופים נעים יחד. נשתמש במשוואה הראשונה, היות והיא קצרה יותר. M2A, A הוא F לחלק ל-M1 ועוד M2, שווה פשוט לכוח החיכוך הסטטי המקסימלי, מיו M2G. נוכל לצמצם M2 משני הצדדים, וקיבלנו שהכוח המקסימלי שיגרום לשני הגופים לנוע יחד, הוא מיו כפול G כפול M1 ועוד M2. נסתכל רגע על התוצאה. אם אין חיכוך בין הגופים, כלומר אם U שווה ל-0, עבור כל כוח הגופים לא ינועו יחד. כלומר M1 יזוז שמאלה ו-M2 יישאר במקום. אנחנו רואים שאם אנחנו מציבים ב-U 0, אנחנו מקבלים F שווה ל-0. לעומת זאת, ככל ש-U גדול יותר, כוח החיכוך ביניהם הוא גדול יותר, ולכן נוכל לקבל F גדול יותר. התוצאה אם כך, תוצאה הגיונית מאוד. נחזור לבעיה שלנו. זהו הכוח המקסימלי שעבורו שני הגופים נעים יחד. אם אנחנו מבצעים את הקסם, אנחנו לא רוצים להשתמש בכוח הזה, אנחנו רוצים להשתמש בכוח יותר גדול. כלומר, על מנת שהגופים לא ינועו יחד, אנחנו נשתמש בכוח שהוא גדול מ-UG כפול M1 ועוד M2. עכשיו, תוצאה מהסוג הזה לא אומרת לכם הרבה. אין לכם מושג מהו הכוח שאתם מפעילים. אתם מושכים. יכול להיות שאתם מפעילים 2 ניוטון, 10 ניוטון. אז בואו נמיר את זה לתאוצה וננסה לקבל איזושהי תובנה מספרית. התאוצה היא F חלקי M1 ועוד M2. כלומר, התאוצה שאנחנו מעוניינים להעניק למפה היא גדולה מ- מיו ג'י אם 1 ועוד אם 2 לחלק ל-אם 1 ועוד אם 2 כלומר התאוצה היא פשוט צריכה להיות גדולה ממיו כפול ג'י אם התאוצה היא גדולה ממיו כפול ג'י אנחנו נקבל מצב שבו אם 1 תברח ל-אם 2 עכשיו ניגש קצת למספרים. מיו, נוכל להעריך אותו כ-0.4. אם נסתכל על טבלאות של מקדמי חיכוך, אנחנו נמצא שמקדמי חיכוך נעים בערך בין 0.01 ל-0.9 עבור דברים שמקדם החיכוך מאוד חזק ביניהם. במקרה שלנו אנחנו בחרנו מפה סטנדרטית וכלים סטנדרטיים. אני מניח שמקדם החיכוך ביניהם הוא בסדר גודל של 0.4. מיו כפול ג'י הוא בערך 4. ניקח את ג'י להיות סדר גודל של 10. עכשיו, אנחנו אם כך צריכים להפעיל תאוצה שהיא תהיה גדולה מ-4. אם התאוצה שלנו גדולה מ-4 מטר לשנייה בריבוע, המסה M2 תישאר במקום. כלומר, אנחנו צריכים למשוך מספיק חזק כדי לקבל תאוצה של 4 מטר לשנייה בריבוע. נניח שהמפה מתחילה ממהירות 0, כי כמו ששמתם לב, המפה עמדה שם די במנוחה לפני שמשכתי אותה.
האורך של השולחן הוא בסך הכל כחצי מטר. נשתמש בנוסחה לתאוצה קבועה, ונמצא באיזה מהירות אני צריך לגרום לגוף, לגרום למפה לנוע. x שווה ל-x0 ועוד v0t ועוד חצי at בריבוע. נוסחה לתנועה בתאוצה קבועה. בסך הכל אנחנו רוצים שהמפה תזוז חצי מטר, כלומר, תברח מהשולחן. אז חצי שווה ל-0 ועוד 0, מהירות התחלתית, ועוד חצי כפול 4 כפול t בריבוע. אנחנו מקבלים עם כך ש-t, שיקיים את המשוואה, הוא בעצם שורש של רבע, כלומר t שווה לחצי שנייה. אם נצליח לגרום למפה לזוז במהירות שתוך חצי שנייה היא עוברת חצי מטר, הרי שהשארנו את M2 על השולחן. זה חישוב שהוא חישוב בערך, ולכן אם אתם רוצים להיות בטוחים ממש, אז תנסו לעשות את זה הרבה יותר מהר מחצי שנייה, אבל כל דבר שיהיה בסביבות הרבע שנייה לשולחן שהוא באורך חצי מטר, באופן ודאי ישאיר את הכלים על השולחן. וכמו שאמרנו בהתחלת הסרטון, אל תנסו את זה בבית.